אוקיי, אז מה קורה, חברים, כאלה לבוזון חדש? היום סוף סוף זה הגיע, אוקיי? סוף סוף זה הגיע, הדבר הזה סוף סוף הגיע. הנה הסקייטבורד, אוקיי? אני אחליף את הדק הזה. הנה, אוקיי, הנה זה. אני רק, חכו, אני, הנה. הנה, תראו. וואו, זה הדק. חכו, אני אחזור לכם, אני פשוט אקח מספרים. בואו נתחיל. אוקיי, יאללה. אני ממש אתרגש. סוף סוף אני עושה אנבוקסינג, אבל ממש אנבוקסינג של סקייטבורדים מצוינים, לא סתם. אוקיי, הנה. אוקיי, בקשה של הצורה ש... וואו, גם... לא, מה הסיכוי? אולי מולי, מה? מה? אתם יודעים שאני בשוק, תתן לי, מה הסיכוי שהצבע... טוב, אוקיי, אני בשוק, אוקיי. בדיוק הצבע שרציתי, בדיוק. כי יש הרבה צבעים ופחדתי, אוקיי. הנה מדבקה. זה לא, זה סתם, זה מייק שניידר. המקום ראשון בעולם, בלכתוב את עצמו. גם זה החברה שלו. אוקיי. אפשר להסביר לכם את זה, טוב, הנה תראו, אוקיי, אני אוריד את זה רק בעדינות, אני אחזור אליכם, יאללה, אוקיי, הנה, ככה זה נראה, הנה, אני לא עכשיו אסביר אלף פעם, כמו שכל סרטון שאני מדבר אלף שנה, אני מודה, אני ממש מדבר אלף שנה, יאללה, טוב, אני אפתח, זה כלום, אני אפתח, זה, אני סתם, זה, אשכרה. אתם לא יכולים להאמין עד כמה אני מתרגש. טוב. סיגר. לוק את זה. באת לשן לי מצבה של יוטיוברים. וואו. הנה פיצה. זה פיצה אבל כתוב פלטפייס. לוק את זה. חכו חכו. יודעים מה, אני אראה לכם את זה בזווית יפה אם אני יוכל. ומי שיודע גם, זה יכול אשכרה להיכנס לתוך המים. למים! וואו. כן, אז אני עכשיו אראה לכם את זה בצווית סופר טובה, ויאללה. אוקיי, כי הראיתי פה את הכל, תנסו לראות. הלו, עם האור. זה 100% עץ. וכן, ואני ארכיב את זה, תסכת. בסרטון אחר, אוקיי, אני אראה לכם ממש את הסקץ, לא עכשיו, כי אתם יודעים, אני רוצה לראות ממש את הסקץ וכל. וזהו, ואם אני לא יודעת מה הסרטון, אל תשכחו לרשם לערוץ. טוב, אני שנייה, נו, אני מתרגש. תנו צפייה, ויאללה, ביי.